רבי 25 פינים, עוברים, מוודאים שהמפסק בעוף, חוויה על עוף, מכניסים מתח, הרכב שלנו מקבל מתח. שלום, שמי אדיר נחמני. אני מור שני, סטודנטים להנדסת חשמל ואלקטרוניקה, שנה ד' במכללת סמי שימון בקמפוס באר שבע. נושא הפרויקט שנציג בפניכם הינו פיתוח רכב אוטונומי לנסיעת דואר במסלול בעל תחנות ביניים. המערכת מבוססת על רכיב FPGA של חברת הדקירה המתוכנת באמצעות תוכנת כתיבה וסימולציה כגון Max Plus, Quartos וליאונרדו ספקטרום. המסלול הינו פס שחור המשתנה בהתאם למבנה הארגוני בו תוקם המערכת. על המסלול יצמדו פסים רוחביים אשר אותה מזהה הרכב כתחנות עצירה. עצירת הרכב בכל תחנה תימשך כ-40 שניות, כאשר כל מספר שניות יישמע זמזום שמטרתו להודיע לפקיד הדואר. אם פגישת הרכב בגוף זר הנמצא על המסלול, יעצור הרכב ויזמזם באופן רציף. כאן בעצם נוכל לראות את אופן פעולתו התקינה של חיישן האולטרסוני. מיד נדגים את אופן פעולת הרכב. הרכב כרגע נמצא על מסלול הנסיעה. הרכב תוכנת למעבר ב-4 תחנות. כפי שאנו רואים, הרכב כרגע נמצא בתחנה 0, נוכל לראות זאת על מסך הלדים. ניתן לראות שהרכב הגיע לתחנה מספר 2. בעוד כמספר שניות, הרכב יזמזם שוב ויודיע לפקיד בתחנה מספר 2, הדואר הגיע. הרכב הגיע לתחנה מספר 3. נוכל לראות את תחנה מספר 3 על נורת הלדים על ה-7 סיגמנט. הרכב יצפצף למשך מספר שניות על מנת להודיע לפקיד בתחנה מספר 3, הדואר הגיע. חיישן האולטרסוני הינו חיישן שתפקידו למנוע התנגשות של עצמים במהלך הנסיעה. כפי שאנחנו רואים, החיישן האולטרסוני מונח בקדמת הרכב. ובמהלך הנסיעה בקרוב אנחנו נראה שהרכב נוסע וישנו עצם. בפרויקט הגדרנו שהחיישן יזהה העצם במרחק של 12.5 סנטימטר. עם הגעת הרכב למכשול מסוים, הרכב יעצר וישמיע זמזום רציף. עכשיו מה שאנחנו רואים זה שהרכב הגיע למכשול הפנטה. הרכב לא יזוז עד אשר המכשול יוזל. זה כרגע אני אזיז את המכשול ממסלול הנסיעה והרכב ימשיך במסלול הנסיעה כפי שתוכנן בהתחלה.